כן, ערב טוב, מסע אל חיר וברוכים הבאים למהדורה המרכזית של דמוקרטי וערוץ בשיתוף הציבור, הערוץ שלכם, מכם ואליכם. הערב אנחנו איתכם עם מהדורה אחרי הפיגוע הקשה ברצף טרגי של אירועים, הפעם מחבל פלסטיני ששלף נשק וירה בעוברי אורח בבני ברק. 5 אנשים נרצחו בפיגוע, 2 פועלי בניין שעלו לארץ מאוקראינה, שוטר תושב נצרת ו2 תושבים מבני ברק. בנוסף, גם המחבל נורה למוות. כדי לדבר איתנו על האופן שבו הפיגוע הזה משפיע על החברה החרדית, נמצאים איתנו ישראל פריי, הכתב והפרשן שלנו, וגואל וקנין, גם פרשן ופרסום, בעל משרד פרסום ויועץ אסטרטגי כמובן. לאחר מכן אנחנו נדבר עם חברת הכנסת אמילי מואטי ממפלגת העבודה, שאמש העלתה ציוץ על הייאוש שהיא חשה, ולאחר מכן מחקה אותו והתנצלה. כמובן שאנחנו נדבר איתה גם על פסגת הנגב והאופטימיות שצומחת ממנה, אם יש אופטימיות בימים כאלו אשר מתערבבת בתוך החדשות האיומות של פיגועים שאנחנו רואים ברחבי הארץ. והתארחו אצלנו הערב גם ינאל ג'בארין, תושב אום אל-פחם, ואיתו מנכ"ל העירייה עופר תודר, והם ידברו על האווירה בעיר הערבית אחרי הפיגוע בחדרה בשבוע שעבר, אותו ביצע תושב העיר. ולסיום, עידן מרש, שלא היה אצלנו הרבה זמן, ידבר על השינויים שחלים אצלו, כולל מעורבות פוליטית יותר גדולה, וכמובן גם על העשייה החברתית שלו. הוא כבר מתחמם על הקווים אצלנו באופן. אבל את התוכנית אנחנו נפתח עם הזוועה אמש בבני ברק, כאשר מחבל תושב הכפר יעבד שליד ג'נין, שלף נשק וירה למוות ב5 עוברי אורח, ביניהם 2 פועלי בניין מאוקראינה, שוטר מנצרת ו2 תושבי בני ברק. בשידורים במהלך הערב בערוצים השונים לא יכולנו שלא לשים לב לאווירה המאוד מאוד קיצונית, מסיתה וגזענית ברחובות בכל מקום, אפשר להגיד גם ברחובות באום אל-פחם לאחר מכן וגם ברחובות בבאר שבע. לאחר הפיגוע גם קריאות של מוות לערבים וקריאות לאיתמר בן גביר. האם הפיגוע הזה ימשיך את הקו והחיבור שבין החברה החרדית לבין מפלגות הימין הקיצוני? רוצה להגיד ערב טוב לישראל פריי, כתב ופרשן דמוקרטי, ולגואל וקנין, יועץ אסטרטגי לשעבר, יועצו של אריה דרעי בן השאר. תודה רבה שהגעתם אלינו. אתם יודעים, המראות, אני חושבת שלי באופן אישי, מה שהכי היה קשה אתמול זה לשמוע את הקריאות של מוות לערבים, כשבעצם השוטר שירה במחבל וחיסל אותו היה בחור ערבי ישראלי מנצרת נוף הגליל, נצרת עילית, כל אחד שיבחר את ההורים שלו מנצרת בסופו של דבר. ואני חושבת שזה בדיוק אולי חוסר ההפנמה, שאנחנו לא מפנימים שבסוף החיים שלנו כל כך לאט לאט, וככל שעוברות השנים החיים שלנו הם יותר ויותר שלובים האחד בשני, ואנחנו חיים יותר ויותר אחד מהשני, ולהפך, אנחנו רואים יותר שילוב של ערבים ויהודים האחד בחייהם של השני, מאשר ניתוק. אז לשמוע את הקריאות האלה, אני אומרת, איך אנחנו מגיעים למקום הזה, שבו אנחנו, שבו זה בסדר? טוב, קודם כל צריך לעשות סדר. כשעוברים השעות, אז מבינים לא שזה גורע מהחלק שלו, אבל האירוע היה שם אחרת, גם מי שירה במחבל זה היה מישהו אחר. האירוע הוא משתנה, הוא מקבל כבר את הצורה האמיתית שלו. אבל שוב, זה לא מוריד מהחלק של אותו שוטר, ערבי נוצרי, בצורך העניין, ופה זה הבחנה. עכשיו, אנחנו לא מצפים שאנשים שנמצאים כאשר הדם שלהם רותח, ורואים את השכן ואת האבא של הילד שמגונן על הילד שלו כדי שגם הילד לא יחטוף איזה כדור בראש וגם הילד לא יחוסל, אז עכשיו הקריאות, אני חושב שהדבר שהכי מטריד אותי ביום כזה זה ש5 אנשים נרצחים, קריאות כאלה ואחרות, וזה לא משנה מה יהיו הקריאות, אם זה מוות לערבים או הומואים לכו הביתה, כל זה ממש לא מעניין אותי. כשנרצחים אנשים זה הדבר היחיד שכואב, שום דבר אחר לא כואב. לא, אתה אמר דברים מחרידים שאסור שיאמרו, ובטח באולפן פה אמירות שלא צריכות לאמר. לא ישמעו פה קריאות לגזענות של מוות לערבים, לא ישמעו פה קריאות הומופוביות, וגם עם הפחד שלך, והעצבים, והאדם הרותח שלך רוצה לקבל ביטוי. זה בחיים לא יקבל לגיטימציה. אתה שמעת מישהו אומר את זה? אבל בואו, תמשיכו בשיחה ואחר כך אני אגיד את מה שיש להגיד. אתה שמעת מישהו אומר את זה? אתה שמעת אותי אומר קריאות מוות לערבים? שמעת אותי אומר משהו כנגד לעצבים? אין שום לגיטימציה לאמירות האלה. אתה שמעת, אני רק אמרתי דבר אחד, הדבר
היחיד שמפריע לי זה רצח. אז קודם כל, מזל שיש פה צופים, שומעים, אתה בחור אינטליגנט, שתדל לא להבין ולא לשקר. אבל הדבר היחיד שחשוב, שוב אני אומר, זה לא מטריד אותי כלום. אותי מטריד ביום הזה שאנשים נרצחו. אנשים הלכו הביתה, אנשים היו בחזרה מהעבודה, אדם הלך להרדים את הילד שלו כדי שאשתו תוכל לנוח בבית, והוא לא חוזר. שום דבר אחר לא מטריד. אין פה לא שאלה של גזענות ולא שאלה של הומופוביה. זה לא מעניין, זה לא שם. שליש מאלה שעובדים, אותם אני משלם משכורת לכאלה מהקהילה הגאה שעובדים אצלי. אז אל תלמד אותי מה זה, בסדר? אני יכול ללמד אותך מה זה. עכשיו, עוד נקודה אחת שהיא חשובה פה בסיפור הזה, והיא חייבת להאמר. אני רוצה להגיד לך את זה. אנחנו מסתכלים על האירוע של בני ברק, כי זה הדבר הכי קרוב אלינו, כי זה קרה אתמול ואנחנו יושבים היום. עשרה ימים שיהודים נרצחים פה יום אחרי יום, גם כאלה שאפשר להגיד כדור טועה פגע, וכי אני בטוח ב-100% שאותו אחד שבא, אותו מחבל נתאב שהגיע, הוא אם הוא היה יודע שמישהו ערבי, הוא היה מעדיף לא לפגוע בו. הסיבה היחידה שהוא פגע בשוטר, זה בגלל שהוא ידע שהוא שוטר. וואי, גואל, אתה לא באמת אומר את זה. אני כן באמת אומר את זה. כי אני אגיד לך למה. אני כן באמת אומר את זה, כי אני לא יכול לקבל את האמירות של מנסור עבאס, שאומר, זה לא מבדיל בין דם לדם. לא ראיתי מחבל שיוצא מג'נין ובא לעשות פיגוע ברמאללה. ראיתי מחבל שיוצא מג'נין ועושה פיגוע בבני ברק. לא מעט ערבים ישראלים מתו בפיגועים שנעשו כאן בתוך תחומי הקו הירוק. לא מעט ערבים, אני, פשוט מולך מישהי שעברה פיגוע, אוקיי? זה לא מעניין מפגע כשהוא עולה על אוטובוס, הוא לא באמת עומד רגע שנייה שכל הערבים יצאו החוצה ושכל היהודים יישארו. כשהוא היה נכנס לתוך, כשמחמל היה נכנס לתוך מסעדה, אולי היה עומד במסעדה והוא אומר, לא, שהערבים יצאו החוצה, שהעובדים הערבים במטבח יצאו החוצה. לא, אבל הוא אומר לעצמו משהו אחר. מה הוא אומר? כשאני נכנס למסעדה בירושלים, כשאני נכנס למסעדת סברו בירושלים, ברחוב יפו, סביר להניח שרוב האנשים שם היו יהודים. אם יפגעו שם הערבים, וסביר להניח שעובדים במטבח, סליחה שאני מתייקת את זה בצורה הזאת, אבל סביר להניח שבירושלים העובדים במטבח הם ערבים? אולי. לא אולי, סביר להניח שכן. אבל הוא לא עשה את הפיגוע במטבח, הוא עשה את הפיגוע איפה שאנשים יושבים. אבל זה לא משנה. הוא לא נכנס עם התיק של חומר נפץ במקום לסברו למסעדת חומוס אבו גוש. למה אתה יודע שמסעדת חומוס אבו גוש סביר להניח שם הוא יפגע רק בערבים? הוא לא עשה את זה שם. והוא לא עשה את זה ברמאללה. הסימטריה שמנסים לייצר פה היא לא קיימת. זה לא עניין של סימטריה, גואל. זה לא עניין של... זה אנשים, זה מישהו שיצא, שרצה לבוא ולרצוח אנשים. עכשיו, גם סיפורי הסיבות, אנחנו כבר רגילים, לאורך כמה חודשים, העיר רבה עם האבא על נרגילה, הוא רב עם אשתו סכסוך בתוך המשפחה, ולכן יצאו לדקור, יצאו לרצוח. לא, זה מחבל, זה מחבל, זה מחבל. אף אחד לא נותן פה תירוצים להתנהגות הזאת. אין הסבר. אדם שלקח נשק ובא מאיפה שהוא נמצא לבני ברק, הוא בא לרצוח בגלל שהוא שונא יהודים, כי הוא חונך לשנוא יהודים, כי זה המקום שלו, וזה הסיבה שהוא עשה את זה. ואגב, זה לא משנה אם זה ערבי מיאבד, או שזה בדואי מהפזורה הבדואית. בסוף הוא חונך לשם. ובגלל שהוא חונך לדבר הזה, זה מה שהוא עשה. מערכת החינוך תפוקה, המערכת, המשפחה שלו עשתה מה שעשתה, האימאם במסגד קצין את האמירות שלו בדרשות. אותי זה לא מעניין. בסוף התוצאה הסופית זה מה שמעניין אותי. ונרצחים פה לאורך למעלה משבוע אין ספור יהודים, אין ספור אזרחים על סתם. בתור הכתב דמוקרטי וי, אני אשמח אם תיתנו לי קצת את הבמה שאני יכולה לדבר. הבמה שלך. אז אני רוצה ברשותכם בבקשה לפתוח קודם כל בתיאור של היום הקשה הזה בבני ברק. צריך להבין שנכחתי שם בדיוק ככה, חזרתי מהעבודה לבשעה של הפיגוע, שזה פחד גדול. וגם היום כשאנחנו מסתובבים בבני ברק, צריך להבין מה שלצופים ולצופות אולי נראה משהו היתולי, הוא תחושה אמיתית בקרב התושבים. בבני ברק יש תחושה שבני ברק מוגנת. זה משהו שהגיע כאמירה של החזון איש, מערב קניבסקי. בני ברק הייתה די, כמעט מחוץ למעגל, גם הטילים כשעפו פה, גם במהלך הפיגועים, והאמירה הזו שכשערב קניבסקי הלך פתאום יש פיגוע, זו אמירה שמבחינת האנשים שם זה משהו נכון. כל הזירה הזאת שמגיע מחבל לתוך בני ברק, זה דבר, באמת, צריך לומר שהרחובות היו מאוד שקטים היום, המון, המון, המון משטרה, ככה הייתי באיזה רחוב שפתאום אני רואה שוטרים עם נשקים גדולים שלופים, מסתבר שהיה איזה פיצוץ באיזה חשמל וחשבו שיש, יש, יש פחד מאוד גדול, ויש המון המון שנאה וגזענות שמתלבשת, צריך לומר, באופן מלאכותי
על הדבר הזה. כלומר, הציבור החרדי בבסיסו, לפחות כך, כך הוא הגיע עד השנים האחרונות, לא נמצא באזורים האלה של, של כתוצאה מפיגוע לצאת במחולות של גזענות. אבל מה שקרה זה שמרגע הפיגוע אתמול, ישר אותם סוכני גזענות מגיעים למקום, אלה שכבר יוצרים את הברית מאזורי החרדים הלאומיים, כן? הקיצוניי הכיפות הסרוגות מגיעים למקום, משלהבים את הרוחות יחד עם הצעירים. ראינו גם תהלוכות שהם מגיעים, אנשים מתנחלים, כן, עם הקיצוניי המתנחלים, ועושים תהלוכות לפטר, בדרישה לפטר את כל העובדים הערביים. אנחנו ראינו סמוך למקום הפיגוע שלטים, שיתפנו את זה בעמודים של דמוקרט TV. וצריך גם להבין את הדבר הבא. הטרור הזה, טרור נגד אזרחים חפים מפשע, גואל, גונה באופן הכי עמוק על ידי לאורך ולרוחב החברה הערבית. אפשר להגיד הכל ולא לרצות לראות את הפרטים. יש תהליכים של ישראליזציה כמו הסכמי אברהם, וכן פסגת הנגב ותהליכי ההשתלבות. אתה יודע שאין קשר בין ישראליזציה להסכמי אברהם. כן, רק פשוט לסלסים. אני אשמח להשלים את הדבר. אבל אין קשר פשוט, בוא נדבר, נשתדל להיות בקשר, כי הסכמי אברהם לא קשורים לדיון בכלל. ויש מנגד גורמים הרבה יותר קיצוניים, שהפיגועים האחרונים לפחות נראים ברוח דאעש, שאגב היא מכה בכל העולם, כולל פיגועים כמעט מדי שבוע באירופה. אפשר להתעלם מהפרטים, ואפשר גם לראות את האמת כפי שעם התהליכים, שאגב הם הולכים ומעמיקים בפיגועים האלה, גם את התהליכים שאנחנו מדברים על הגזענות שקורית אצלנו בציבור שלנו, גם את התהליכים בקרב הקצנה הערבית לעומת התהליכים הליברליים שהיא עוברת, כך שבסך הכל עולם כמנהגו, ומי שרוצה להשתמש באירועים האלה כטריגר להגביר את מחנה השנאה שלו, הוא כמובן יוכל לעשות את זה, זה קל. אני שמח, בוא תעצור פה, אני שמח. אני הייתי שותק אם הוא לא היה מצביע אליי במי שרוצה להשתמש. אז אני לא איש ציבור, אני לא פוליטיקאי, אני לא סוכן של משהו, ואני גם בניגוד אליך, אני גם לא מחפש. אבל הדיון הוא לא עליכם, הדיון הוא לא עליך, השאלה, אני רוצה... הייתה הצבעה עליי, אני גם לא מחפש למצוא חן בעיני צופים כאלה ואחרים, או בעיני ערוץ כזה או אחר, כדי שיקראו לי ויזמינו אותי לאולפנים. אני לא שם, אני לא עיתונאי, זה גם לא החלק שלי. זה לא החלק, דבר אחד אני יודע, כשאתה מדבר על גינוי, כשאני שומע את טיימן, כשאני קורא את טיימן עודה אומר, לא אכפת לך מהאנשים האלה שמתו, תתבייש לך, לי אכפת, לך לא אכפת, לך לא אכפת, שאתה אומר שהחברה הערבית גינתה, כן, אני שונא את מי שרוצח, ולא רק זה, כשאיימן עודה מספר שחמשת ההרוגים, כשאתה אומר, כשאיימן עודה כותב בחשבון הטוויטר שלו, שחמשת ההרוגים, איימן עודה, מתווספים ל-51 פלסטינים הרוגים, לא מיני ולא מקצתי. הם מתווספים ל-55 פלסטינים. לא ראיתי שום יהודי שהלך לרמאללה או לאחד הכפרים ונכנס בא כדי לרצוח. את זה אני עוד לא ראיתי. ואל תביא לי דוגמאות מברוך גולדשטיין או מאמי פופר, שאתה מביא לי 2 ב-100 שנה. פה אנחנו אוחזים כל שבוע, השבוע הזה יש. אבל אתה יודע, אני רוצה רגע, ככתב דמוקרט TV. לדברים החמורים שנאמרים פה, אדם של אברך בבני ברק, באותו צבע של אדם ערבי שנרצח, והגינוי והזעזוע שמביעים כל ההנהגה הערבית על כך, לך אין את הזכות להגיד מה יש להם בלבד. בטח שיש לי את הזכות. ויש להם. בטח שיש לי את הזכות. בנוסף לכל זה. כי האחים שלהם רוצחים את האחים שלי. הבנת? אח של רוצח, כי ברוך גולדשטיין שלך רצח אנשים. אז אני אח של שתיים. כי חיילי צהל עכשיו השבוע רצחו בחור. חיילי צהל תערב אותם. חיילי צהל. חברים, חברים. גול וישראל.
גול... אתה סוחר שנאה, אתה מתפרנס מהדברים האלה, אני לא. בישראל, יש לי אני פרנסה מבקשת טובה. מכם. אני, מבקש, אני לא צריך את הדברים האלה, בניגוד אליך. אני מבקשת אליך. מכם. אתה מדבר על חיילי צהל, מי אתה שאתה יכול לדבר עליהם? מי שמחה? מאיפה יש לך את הדבר הזה? וישראל... מי שזורק אבן על חייל צהל צריך לקבל כדור בראש. גואל וישראל... בין העיניים שימות באותו רגע, אחד כזה. גואל וישראל. והוא לא נקרא נרצח. אני מצטער מאוד. לוסי, אני לא רואה שום ערך באולפני דמוקרטי-וי, שאנחנו אמורים להביא, לפחות, אנחנו אמורים להביא את... רוממות הדמוקרטיה במיוחד עד הסוף. זה כל הדעות. לא, אני רק רוצה... תלמד לקבל את זה. אני יכולה רגע לדבר? לא, אני אגיד. אני לא חושב, ואני אומר את זה לך, לוסי, ואני אומר את זה לאורחים. אני לא חושב שהאולפן הזה צריך לקבל דברי גזענות, צריך לקבל דברי הומופוביה, ובטח לא צריך לקבל התנהגות בריונות שכזו. אין פה אף אחד שדיבר על גזענות והומופוביה, אתה היחיד. הדבר היחיד, רגע, אני יכולה לדבר עכשיו? אני יכולה לדבר? אני כואב לי הלב. אוקיי, אבל... ואני סוער, אחים שלי נרצחים. אחים שלך. כן, אחים שלי. אני לא יודע מה קורה איתך, אני כואב לי. אני לא מנצל את האירוע הזה, לא מנצל את האירוע הזה, לא מנצל את האירוע הזה, לעוד שנאה. חברים, יש לנו גם צופים שרוצים לשמוע ולהקשיב. אבל אני חייבת להגיד משהו, שנייה. הם לא מקשיבים, הם לא שומעים שום דבר ממה שאתם אומרים. אבל אני חייבת גם להגיד משהו, אתה יודע, אותם ערבים שאתה אומר שרוצחים את האחים שלך, שהם גם אחים שלי, כי אני רואה בני אדם כבני אדם, אוקיי? במשך שנים, מה זה שנים? בשנה אחת רצחו האחד את השני בתוך הכפרים הערבים, ואף אחד לא ראיתי שזה כאב הלב לאף אחד. את מוזמנת גם... לעבור על חשבון הטוויטר שלי. רגע, שנייה. שזה גם לכשעצמו טרור. זה טרור בתוך החברה הערבית שאף אחד לא התייחס אליו. זה טרור בתוך החברה שאנחנו מדברים על יותר מ-80 נרצחים בשנה. 80 נרצחים בשנה שאף אחד והמדינה מתעלמת מזה. זה טרור לכשעצמו. חמור מאוד. עכשיו, זה היה ברור. חמור מאוד. עכשיו, רגע, שנייה גול. זה היה ברור שכשהנשק בתוך החברה הערבית, ואני תמיד אמרתי את זה ואני ממשיכה להגיד את זה. אני יכול להגיד את זה במקומך? רגע, גול, שנייה. אני נתתי והקשבתי לכם. מי שאין לו בעיה לרצוח את האח שלו, את הבת של אח שלו, את הבן של האח של דוד שלו, את אשתו. אין לו שום בעיה לרצוח את השכן היהודי שלו. הבעיה של המדינה זה שבמשך שנים המדינה התעלמה מריבוי הנשק ומהאלימות שמתקיימת בתוך החברה הערבית, כל עוד היא התקיימה בתוך החברה הערבית. ועכשיו שפתאום הנשק הזה יוצא החוצה, המדינה קמה וזועקת, או, רגע, זה גם מופנה אלינו. זה היה ברור שזה יצא מתוך הכפרים הערבים. זה היה ברור שזה לא יתקיים אך ורק בתוך הכפרים הערבים. ועוד אמירה אחת קטנה שלי, באופן אישי, לי פגעה כשאתה התחלת את דבריך. כשאתה אומר, צריך לעשות את ההבדל בין ערבי נוצרי לערבי מוסלמי. אתה רוצה שאני אתחיל להביא לך דוגמאות של איזה ערבים נוצרים עשו ומה הם עשו ואיך הם עשו? מי שני הערבים, מי עזמי פשרה ועד ההוא שהבריח טלפונים למחבלים בתוך זה, גם היה ערבי נוצרי? אנחנו באמת רוצים לעשות את ההפרדה הזאת או שאנחנו רוצים איפשהו, מתישהו להגיע לאיזשהו מקום שבו רגע אנחנו לא מכלילים. אתה לא תשמע אותי מכלילה את החברה החרדית כולה במעשה של אדם אחד. אי אפשר לבוא ולדבר מתוך דיבור מכליל את כל החברה הערבית ולשים אותה בתוך שק אחד. אי אפשר. אי אפשר, לא עושים דברים כאלה. לא עושים דברים כאלה, כי דברים כאלה נעשו על יהודים על אחת כמה וכמה, ואתה יודע שדברים כאלה נעשים על חרדים על אחת כמה וכמה בחברה החרדית, כשרוצים להכניס את כל החרדים לתוך מקשה אחת, כשפוגעים בחיילים, כשמקללים חיילים, כששורפים מדים של צהל. אתה יודע מה זה עושה לחברה החרדית. אז לבוא ולהכניס את כל הערבים לתוך מקשה אחת, אתה יודע, זה מפליא גול, שזה, ש, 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 שזה השיח. אבל זה השיח, אני אסביר לך למה, מסיבה פשוטה. אנחנו בודקים מה היה לאורך כל ההיסטוריה. עכשיו, אם חק משיקולים פוליטיים, מכניס טלפונים, אתה אומר, תשמע, גם הוא נוצרי, גם הוא זה, זה בסדר, אבל כאשר אנחנו מדברים על שיח שהוא שונה, זה... כן, רגע. כן, רגע, שנייה, תסיים את המשפט שלך, בבקשה. תסיים את המשפט שלך. לא חשוב. תסיים את המשפט שלך. אני רוצה שתסיים את המשפט שלך. רגע. לא, דברים פה נאמרים עד הסוף, ודברים יאמרו פה עד הסוף, ויושמו נקודה, לכל אחד יוכל לשים את הנקודה שלו. גואל, בבקשה, תשים נקודה אצלך במשפט. כשחבר כנסת מכניס טלפונים לאסירים בכלא, ונראה שיש לו איזשהו עניין פוליטי, אני לא רוצה לחשוב על עניינים אחרים, שאולי יש פה גם שאלות של שחיתות או משהו כזה. אבל כשאנחנו רואים פיגוע,
אחרי פיגוע, אחרי פיגוע, אחרי פיגוע שמגיעים אנשים עם אג'נדה מאוד ברורה, שהיא בדרך כלל אג'נדה מוסלמית, שהפכה להיות אפילו קיצונית מעבר לנורמלי, אתה אומר, זו המציאות שאנחנו חיים בה. בסוף, משם מגיעים הפיגועים, משם מגיעים הרציחות. המשפחה שלי מגיעה ממדינה המוסלמית. אני ביקרתי שם בבליסות. אז אתה יודע שזה לא אג'נדה, אתה יודע שזה לא אג'נדה מוסלמית. זה אג'נדה מזרח תיכונית. זה אג'נדה פה במזרח התיכון. זה לא אג'נדה מוסלמית. זו אג'נדה בתוך המזרח התיכון. זה אג'נדה של אנשים, של משיחיות דתית. זה אג'נדה של הקצנה דתית ומשיחיות דתית, שאני לא צריכה להגיד לך שקיימת בכל דת. היא קיימת בכל דת. יש בציבור היהודי משיחיים, קיצוניים, דתיים, הכל טוב ויפה, הוא רוצה לקרוא להם חרדל, לשקרא להם איך שבא לו. אני לא ראיתי אותם נכנסים לכפרים פעם אחר פעם, רק בשביל לרצוח. אמילי, את איתנו, חברת הכנסת אמילי מואטי, את נמצאת איתנו כמובן גם ושומעת את השיחה. כן. אני נמצאת איתכם, אבל ממש לדקות ספורות, אני מתנצלת. אני פשוט ממש חייבת לצאת. אנחנו סיכמנו, אני רגע שנייה, אני פשוט, חברת הכנסת אמילי מואטי הצטרפה אלינו, שנייה. רגע. אתה לא יוצא מהאולפן, אתה ממשיך להיות פה. אפשר רגע שנייה לנהל את השיח הזה גם בנשימה עמוקה, ואנחנו נמשיך את השיח. יש נשימה. אמילי, אתמול את, כמו שאת רואה... לוסי, אני רוצה להגיד משהו. אני חושבת שזו זכות גדולה לשבת אצלך באולפן, ואנשים שמגיעים למעמד הזה, שהם יושבים באולפן אצל עיתונאית כמוך, והציבור מקשיב להם, הם צריכים להגיע עם נשימה עמוקה ועם ניסיון לקרב ולפשר, ולא לשפוך עוד בנזין על המצב שבכל מקרה מבעבע. אז בואי, אמילי, את קודם כל תודה רבה לך שאת מצטרפת אלינו, ותודה רבה לך שאת מצטרפת לשיח הזה. אתמול את הבאת, צייצת איזשהו ציוץ, ובעצם מחקת אותו. ציוץ שאולי את יודעת גם מדבר בשם כולנו, את הייאוש הזה הרגע, את הכאב הזה שכולנו... כתבתי שאני מתקשה לראות את האור. ויש רגעים שאכן אנחנו מתקשים לראות את האור, ולי זה נראה בסדר. גם כשאת נבחרת ציבור, אנחנו בני אדם, ויש רגעים שאת רואה שנאה כל כך עזה, שאת רואה אנשים שבאים לרצוח, שערך של חיים לא מקודש ביניהם, כן, זה מייאש. אבל זה לא אומר שאיבדתי את התקווה, זה לא אומר שזה לא ייגמר יום אחד, זה לא אומר שאין פתרון, אבל כן, יש רגעים שזה מייאש, וזה בסדר. להתייאש מדי פעם, וזה בסדר לפחד. התפיסה הזאת המצ'ואיסטית של הנהגה שאומרת כאילו אל תראו פחד, אל תראו, לא, זה בסדר, יש לנו ילדים ואנחנו מפחדים לפעמים. אני גם רוצה להגיד לך שאני מפחדת לפעמים להסתובב ברחובות חשוכים. זה לא אומר שאני לא נלחמת בתופעות קיצון של הפטריארכיה, זה לא אומר שאין לי חוקים בעד מיניות שוויונית, זה אומר שאני בת אדם. ואני מבקשת לשמור על הזכות הזאת. גם בתור חברת כנסת את חייבת לשמור על הזכות הזאת. אבל את יודעת, אמילי, בסוף הממשלה הזאת חרתה על הדגל שלה, ואנחנו כל חוזרים ואומרים את זה, לא לנהל שום שיח עם החברה ועם הפלסטינים. אז את יודעת, בסוף כשהמציאות מכה לנו בפנים כל יום מחדש, אי אפשר לבוא ולהגיד, אוקיי, זהו, לא מקדמים את זה בגלל שיקולים פוליטיים, ולא ללכת על מהלכים אמיצים, במיוחד שקורים דברים כאלה, במיוחד שאנחנו חווים דברים כאלה. תראי, אני שייכת לצד שיהפוך כל אבן, כדי לא לגלגל את הסכסוך לדור הבא. ואת יודעת, אנחנו מכירות, אנחנו מדברות על זה, אני באמת מאמינה שחיי בנים קדושים יותר מקברי אבות ומחלקת אבות. נכון שאני נמצאת בקואליציה שהיא מאוד מורכבת מהבחינה הזאת. יש שם אנשים שלא מאמינים ביכולת שלנו גם לחיות בדו-קיום עם הערבים שחיים כאן, ובטח ובטח שלא להגיע להסדרים מדיניים הפלסטינים. זה מאוד מצער אותי. אבל הסיפור בסוף עם הנהגה ועם פוליטיקה ועם שליחות פוליטית היא לנסות לשכנע אותם. היא לדבר איתם, היא להסביר להם, היא להראות להם. את יודעת, המון אנשים הגיעו לפוליטיקה ואמרו, דברים שרואים משם לא רואים מכאן. כן. אז אני באמת עובדת על זה, שאנשים בצד השני כן ישנו את דעתם, וכן יבינו שאין דרך זולת הדרך המדינית. עכשיו, במקרה הנוכחי של הטרור
שמרים ראש בימים האחרונים, זה כל כך מתסכל, כי אין, זאת אומרת, הכתובת היא פנימה, זה אנשים מבפנים שעושים את פעולות הטרור האלה נגדנו. המחבלים חיים כאן בינינו, ואני מנסה, זאת אומרת, חשבתי על זה בלילה, שבעצם יש מצב שבו כבר עכשיו יש בינינו אנשים שהתנדבו לדעש ושמנהלים איתם קשרים, ואנחנו לא יודעים על זה. ואת זה צריך למגר, ואגב, גם לא יכול להיות שאדם יהיה חבר בדעש ויחזור לכאן כאילו כלום. ברור. אבל בסופו של דבר, אז... תדעת, זה עבודת, זה עבודת משטרה וזה עבודת שבק. ברור, ו... ברור, זה עבודת נמלים, וברור שיש... אבל יש כמה שאלות שצריכות להישאל, גם בקרב שירות הביטחון הכללי. אגב, אבל את יודעת, אמילי, גם השתיקה של ראש הממשלה לנוכח כל מה שקורה, חוץ מאתמול, אחרי, לצייץ אחרי פיגוע, במקום לבוא ולקום ולדבר אחרי פיגוע, ולקום ולדבר רק אחרי שאומרים לך, אתה צריך... זה אחרי שהוא צייץ ציוץ, את יודעת, אני לא צריכה להגיד לך מה היה אתמול, ואחרי שכולם אמרו, אוקיי, איפה ראש ממשלה? למה אתה מנהל את זה בטוויטר, ואתה לא מנהל את זה בעצם, אנחנו יודעים שהוא בבית חולה, אבל אתה לא קם ופונה לעם ומדבר אל העם. זה לא, זאת לא הדרך לנהל, בטח לא סיטואציה כזאת שמתרחשת בשבוע האחרון. לוסי, אני לא יודעת מה הדרך. אני יודעת דבר אחד, שחברי כנסת שאין להם תפקיד משמעותי, בזירה כזאת, אין להם מה להגיע לשם. וכשבתקופת נתניהו, בני אדם כאן היו נדקרים ברחוב, בכל מיני פיגועים, ופחדו ללכת בלי להסתכל, לראות אם לא תוקפים אותם, אני לא זוכרת חברי כנסת ממפלגת העבודה, או מה שהיה באותה תקופה, המחנה הציוני, מגיעים לזירה ומלייטים את הרוחות. וגם על זה צריך לדבר. גם על זה צריך לדבר. יש... מידה מסוימת של צניעות, שגם האופוזיציה צריכה להיות חלק ממנה, של להתכנס ולחשוב מה עושים. כשאנחנו היינו באופוזיציה, בכל מקרה כזה תמיד היינו אומרים, בענייני ביטחון אין שמאל ימין, אנחנו מגבים את הממשלה. ואנחנו מקבלים מהאופוזיציה דהיום אפס גיבוי, ואפס ניסיונות לתת כתף, ואפס ניסיונות להתכנס ולראות מה אפשר לעשות ביחד. שזה גם חלק מההנהגה. אז יכול להיות שיש ביקורת על בנט, שאני חושבת אגב, שכראש ממשלה וכראש הקואליציה הזאת, הוא עושה עבודה מצוינת. באמת. הייתי רוצה שהוא יעשה עבודה גם באזורים שאני מאמינה בהם. אבל בממלכת האפשר הוא עושה עבודה טובה. ורק להשמיץ אותו ולהילחם, את יודעת, גם מה שראינו אתמול, עומר ברלב מגיע לזירה, ומסתובבים שם חברי כנסת מהאופוזיציה ומגדפים אותו. מה קורה? לאן הגענו? אחרי שנסיים להילחם בטרור, מה נעשה עם השנאה המבעבעת בינינו? לאן ניקח אותה? היא בסוף תהרוס אותנו. ואני ממליצה, בהזדמנות זאת, זה לא המלצה תרבותית, לראות את הסרט אגדת חורבן. כן, זה סרט שאנחנו ממליצים לכולם לשבת ולראות אותו. בסוף זה ימוטט אותנו. עם הטרור אנחנו מסוגלים להתמודד. יש לנו צבא חזק, יש לנו מערכות חזקות, ובסופו של דבר מדינת ישראל חזקה מכל טרוריסט. אבל בסוף אנחנו נצטרך להסתכל על עצמנו, ולשבת אלה עם אלה ולראות מה אנחנו עושים. אגב, הדוגמה של מה שהיה לך באולפן לפני כמה רגעים. כן, חברת הכנסת אמילי מואטי, תודה רבה לך. אנחנו יודעים שאת גם צריכה ללכת לעניינייך. תודה רבה, לוסי. תודה רבה לך על הדברים האלה. בואו ננסה רגע לסיים את זה בצורה מכובדת. ישראל, אני אתן לך את רשות הדיבור, ואחר כך גם גול יסיים במשפט. כן. גול ידבר ואני אסיים. תסיים, תדבר, ישראל. זה רשות הדיבור היא לך. בבקשה, אני אמתין. גול, אתה שומע את הדברים? איזה דברים? הדברים שנאמרים על ידי... של מי שאמרה כשהיינו באופוזיציה, כשבתו זיכרוני זו הקדנציה הראשונה שלה, אז היא אף פעם עדיין לא הייתה באופוזיציה. לא, זו הקדנציה הראשונה. זו הקדנציה, כן. היא רק נבחרה. הוקמה הממשלה. כשלציבור יש תלונות על הממשלה שלא עושה משהו, מנהיגים צריכים לרדת להיות עם העם. כשעם הולך ומת, כשנרצחים אנשים, כשיש פיגועים, כשיש אירועים, אז הם צריכים לרדת לעם. ואם הם מקבלים כמה קריאות לא נעימות, אז זה לא קרה כלום.
לא קרה כלום, זה גם חלק מהפקאג' דיל של להיות איש ציבור, זה גם, זה לא רק לקבל רק סוכריות, זה גם לקבל סתירות. אז עומר ברלב, אני לא יודע אם היא מודעת לזה, היא חברת מפלגת העבודה, אבל אנשים בתוך מפלגת העבודה טוענים שהתפקיד הזה גדול עליו. אז אספר כמה הצבא שלנו גדול, במדינת ישראל חזקה, אבל זה לא בא לידי ביטוי, כי ראש הממשלה הוא מנסור עבאס, זה לא נפתלי בנט. אז הוא המציאות, אז הדברים לא באים לידי ביטוי, וכשתחושת הביטחון של אזרחים לא קיימת, אז היא לא קיימת. השאלה היא, אבל השאלה היא למה ההכלה הזאת, למה לא הייתה הכלה, כמו שאין הכלה כרגע, כשמאי היה תחת שלטון, אירועי מאי היו תחת שלטון נתניהו. חמור מאוד. וגל הסכינאות היה תחת שלטון נתניהו. חמור מאוד. שומר החומות, שומר החומות. שלושה מבצעים שונים היו תחת שלטון נתניהו. אני לא מקודם דברים, מבצע הזה לקנות שלוש לחם במחיר של שתיים בסופר. אבל הממשלה הזאת היא כולה בת שנה. בועל, הממשלה הזאת בת שנה. יפה מאוד. אוקיי, אני לא מעניין אותי. שומר החומות יירשם לעד. על הגב של נתניהו. גם גל הסכינאות יירשם על... של 2015-16, כן. גם זה יירשם. גם זה יירשם. אבל יש דבר אחד, אבל אי אפשר קודם להגיד... לא. אבל אי אפשר קודם להגיד, אלא מה? אתה ראית שאז, גם אם לא מצליחים למגר את זה, אבל יש משהו שהוא מטופל. מה זה מטופל? מה זה מטופל? איך טופל? אבל אם עומד, כשיהודים התבצעו בהם לינצ'ים בתוך הרחובות, איך טופל? לקח זמן, וזה נרגע בסוף הגל הזה שהסכנאות נגמר. אז גם כנראה פה ייקח זמן, וזה יירגע. אבל אתה פה אתה לא רואה מישהו שמטפל. כאשר עומד שר לביטחון פנים ויודע לומר לנציגה מהאיחוד האירופאי על אלימות המתנחלים, והוא לא חותך את זה, ברגע זאת אומרת שאת מבינה שהוא מכניס פוליטיזציה לביטחונה של המדינה. מה השאלה? אתה גם עושה את זה מתוך פוזיציה. מה השאלה? בוודאי. אבל הפוזיציה שלי היא מאוד פשוטה, היא לא פוליטית, כי אני לא איש פוליטי. הפוזיציה שלי היא לא פוליטית. הפוזיציה שלך. הפוזיציה היא מציאותית בשטח, היא זה שיש אנשים שנמצאים. לא, אם היא מציאותית בשטח, אז אתה תגיד שאז לא יכלו לטפל בזה, וגם היום לא מטפלים בזה, כי אין הנהגה. יכול להיות שלא מצליחים בשבוע, בחודש, בשלושה חודשים. לא הייתה הנהגה, לא בימין ולא בשמאל גואל, שיכולה לקבל החלטות שיכולות להוביל אותנו לשינוי במצב. היהודים מאמינים. מאמינים במושג שנקרא ירידת הדורות. גם בעולם החרדי וגם בעולם התורני וגם בעולם הכללי יש ירידת הדורות. המנהיגים, האיכות שלהם הולכת ויורדת. אבל בסוף זה מה שיש, ועם זה צריך להתמודד. ועומר ברלב לא מתמודד, וכשגנץ מתחיל לספר סיפורי אבו מאזן והקלות לקראת רמדאן או הכנסה, אני לא מבין. אני לא יודע, אני יודע... דרך אגב, זה רגע, גם הקלות אני ש... אני יודע דבר אחד. אנחנו עומדים לפני חג הפסח. יודעת איך אני מתכונן לחג הפסח? בלקנות לבית שלי אוכל, ולילדים שלי בגדים חדשים לחג. גם רוב המוסלמים עושים את זה. חד וחלק. גם רוב המוסלמים עושים את זה. אבל אם מדברים... זה לא... אבל אם מדברים על... זה שאתה לוקח עכשיו... אם תתני לי לסיים, אתה תדעי מה אני רוצה לומר. אבל אם אני מדבר על זה שבגלל חג, בגלל חודש הרמדאן, מדברים על שינויים במתווה ברכת הכהנים בכותל, או כל מיני דברים אחרים בגלל הרמדאן, אבל זה נעשה גם בתקופה של נתניהו. מה זה קשור עכשיו נתניהו? זה חמור אצל נתניהו, וזה חמור אצל דנט. אבל לא שמענו את כולם מתלוננים בתקופה הזאת. לא הזמנתי לאולפן, אז הייתי אומר לך את זה. גואל, נו, אתה לא היית אומר את זה, אתה היית אומר שצריך לשמור ולהכיל ולהגיע ל... נו, די, אנחנו מבינים את זה. יש לך טוויטר, אני לא מחקתי מעולם ציוץ אפילו אחד, אלא אם הייתה לי שגיאת כתיב, את מוזמנת לעבור ולראות מה אני כתבתי על אמיר אוחנה ועל ראש על נתניהו בכל מה שקשור לשומר החומות. אני לא איש פוליטי, זה לא מעניין אותי בכלל. אני גם לא מתפרנס מהם. אבל זו המציאות. ואם זו האמת, אז צריך להגיד אותה, גם קוראים לו נתניהו, גם קוראים לו בנט. זה לא מעניין בכלל. ישראל. ובכן, בין הים לירדן גרים שני עמים. כיום כבר מספרם כמעט זהה. חצי מהאוכלוסייה כאן, למור, עם אחד הוא העם היהודי. הוא השולט במרחב. החצי השני הוא עם כבוש שנמצא ברמות שונות של דיכוי. כמו כל קולוניאליזם קלאסי בהיסטוריה, הצעד הראשון הוא הפרד ומשול. אנחנו רוצים שעזה תהיה כזו, אגדה תהיה כזו, הפלסטינים הישראלים הטובים, הלוסי ארי שיהיו נחמדים, ועכשיו יש לנו את השוטר הדיבור. אל תדייג אותי גם אתה, בתור, מספיק תויקתי השבוע. לא, אל תגיד... תתייג אותי גם אתה, הערבים הטובים, דמות לוסי אריש. די, אני כאילו, באמת, השבוע הזה תויקתי יותר מדי מכל מיני כיוונים. לא מתאים התיוג הזה, גם התיוג הזה לא מתאים. אז עבור הישראלים אנחנו רוצים לחלק את המרחב להרבה, ובתקווה שככה הזהות של העם השני שחי פה לצידנו... איזה עם? שהעם השני שחי לצידנו... תן לו לסיים כמו שהוא נתן לך לסיים את דבריך, אני מבקש את זה. מאידך, יש רגע שבו אנחנו כן רוצים לראות את כל הערבים אותו דבר. וזה הרגע כשקורה אירוע קיצון או אירוע טרור
מגונה וחמור. פה בשבילנו פתאום כל הערבים אותו דבר. אירועי הטרור, כמו הפיגוע הקשה שהיה אתמול, תקופת הפיגועים האחרונה, היא בראש ובראשונה משרתת את אותם אנשים שרוצים להמשיך ולתחזק את השליטה של עם אחד על העם האחר במרחב הזה. הם חוגגים, הריקודים שראית אתמול בבני ברק, השמחה, הרוחות הלהטות, הם אלה שנהנים מזה, כי זה עוזר להם להמשיך ולתחזק את המצב הזה. בטרור צריך להילחם ביד קשה עד הסוף, בטרור נגד חפים מפשע. את העוולות של הדיכוי צריך להפסיק, ואת כל זה מנסים להכליל ולהרבב כדי להעמיק את המשך אי הצדק הזה. עד כאן, ואגב, אנחנו שנינו שייכים לעם היהודי, עם שאלפי שנים חווה פרעות, חווה רציחות. אנחנו יודעים, לעולם לא ויתרנו על הלאום שלנו ונלחמנו עד שאנחנו מקבלים ויכולים להפגין את זה. אל תצפה שתהיה גיבור ותוסיף עוד כוח ועוד מלא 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 נשק ועוד מלא מלא ריבונות ועוד מלא מלא מלא, אל תצפה שהעם השני יוותר על זה. מי זה העם השני? אנחנו יודעים הכי טוב שאף עם לא מוותר על זכותו בגלל הפעלה שלו. חברים, רגע, לא, רגע. ואני רק רוצה לדעת, אמרתי שאני אשאל אותו שהוא יסיים. מי זה העם השני ומי היה המנהיג שלהם לפני 300 שנה? בסדר? אוקיי, זה כבר דיון, אחרי שתגיד לי איפה הוא היה, זה כבר דיון היסטורי שאנחנו לא ניכנס אליו. זה כבר דיון היסטורי שאנחנו לא ניכנס אליו. גואל וקנין, ישראל פריי, תודה רבה לכם. בזמן שהפיגועים תופסים את אזרחי ישראל בתחושות קשות של פחד בפיגועים נוספים, גם בחברה הערבית בישראל כמובן שיש השלכות קשות מאוד לכל פיגוע שכזה. המחבל מהפיגוע בחדרה בשבוע שעבר, שבו נרצחו שני בני אדם, הגיע מאום אל-פחם כדי לדבר איתנו על התחושות בעיר ובכלל, על הדרך לשיקום היחסים בין יהודים וערבים בזמן כזה. אני רוצה להגיד ערב טוב לאופר תודר, מנכ"ל עיריית אום אל-פחם, שלום, שלום. ערב מצוין, לוסי. וליאנל ג'בארין, מעמותת סיכוי ופוק, אנחנו גם מכירים אותו היטב, מהפגנות בבלפור, וגם הוא מגיע מאום אל-פחם. מרחבה. מרחבה, ערב טוב. ערב טוב. טוב, אתם שמעתם בטח גם את הדיון שהתקיים פה לפני כן. הערבוב, לא נקרא לזה ערבוב, הרגע הזה שבו, אתה יודע, ערבים ישראלים לוקחים חלק בפיגועי טרור בתוך ישראל, זה רגע שגם דורש, אפשר לדבר הרבה מאוד על האלימות בחברה הערבית, אפשר, אבל זה לא הרגע, כי ברגע שלקחת נשק ורצחת אנשים חפים מפשע, זה הרגע שבו לא רק רצחת אנשים חפים מפשע, אתה גם רוצח את החיים של עוד 2 מיליון אזרחים שנמצאים פה. והשאלה היא, בתקופה כזאת, מאיפה מתחילים את הגישור הזה בכלל בין ערבים ליהודים? כשאנחנו בכלל עדיין אפילו לא התחלנו ללקק את הפצעים מאירועי מאי. אז אני אגיד איך אני רואה את הדברים. קודם כל, אירוע קשה, נורא. אני חושב שחד משמעית, קודם כל, באמת כולם, כל מי שאני שמעתי באום אל-פחם, גם משתתף בצער המשפחות של ההרוגים, גם מאחל בריאות לפצועים, וגם מגנה באמת מכל וכל את האירוע. כלומר, בכלל לא הייתה שאלה, וגם לא היו ניואנסים. כולם גינו וכולם אמרו נורא והיום. המרחק בין אום אל-פחם לחדרה זה 30 קילומטר, זה כלום. ותושבי אום אל-פחם עובדים בחדרה, וחברים של חדרה, וזה קשה, אנחנו שכנים. והתחושה היא נוראית, התחושה היא נוראית. ועדיין צריך להגיד, שני מפגעים מדאעש, לא יכולים להחתים עיר של 60,000 נפש, ולא יכולים להחתים 1.6 מיליון ערבים במדינת ישראל. באמת כולם מגנים, כולם חושבים שזה נורא והיום, כולם חושבים שזה גם פוגע בנו. עכשיו אני באמת נתקלתי בהמון תגובות של כעס, בושה, פחד, אבל לא נתקלתי באף אחד שאמר אני נורא שמח. אז אני חושב שלנו בעיריית אום אל-פחם, ובכלל החברה הערבית, יש אתגר מאוד גדול לבוא ולהגיד, בעיקר לחברה היהודית, אבל לכולם, חברים יקרים, זה נורא בעינינו, זה מזעזע, כולנו מגנים את זה, ועדיין קורים דברים מאוד טובים באום אל-פחם. אנחנו שכנים טובים, אנחנו לא ניתן לנו, בינינו להיות אויבים. אני חייב להגיד עוד משפט אחד אישי. אני כתבתי, יש לי וואטסאפ מנכלים, שאמרתי, חברים יקרים, ליבנו עם חדרה. באמת כתבתי,
ואז התחילו לכתוב לי כל מיני, אופר, אנחנו איתך, אנחנו עם אום אל-פחם. כי הרבה אנשים מבינים את הקושי, הרבה אנשים יהודים דווקא, מבינים את הקושי שנוצר לעיר כמו אום אל-פחם, שרוצה לקדם תיירות ורוצה לקדם הייטק, ופתאום אירוע כזה מתייג. עכשיו, אתה לא יכול... אז זה האתגר של כולנו בעיניי. זה בדיוק העניין. אני חושבת שהתיוג הוא הסיפור כאן. מאוד קל לאנשים ינהל באופן אוטומטי להגיד, הם שונאים אותנו, הם לא אוהבים אותנו, הם רוצים לרצוח אותנו, הם לא רוצים אותנו כאן. זה מאוד קל, כי כשאתה מיעוט, אז מאוד קל ששורש אחד או שכמה תפוחים רקובים, ידביקו את כל הארגז. והשאלה היא מתי אנחנו פספסנו אולי את ההזדמנות לצרוח בקול חזק ולהוציא ולהשמיד את אותם תפוחים רקובים. כי התפוחים הרקובים האלה בראש ובראשונה פגעו בנו. בוא נודע על האמת. זה צעירים שיצאו מאצלנו, זה צעירים שירשו לעצמם להיות בריונים בתוך החברה שלהם לפני שהם הפכו להיות גם מחבלים מחוץ לחברה שלהם. והשאלה היא, אולי אנחנו גם סתמנו את הפה יותר מדי זמן, אולי אנחנו שתקנו ונתנו גם לזה לגיטימציה בשתיקה שלנו. אני חושב שזה לא נכון, שאנחנו סתמנו את הפה. אנחנו המון שנים מרתיעים בפני גורמי החוק ואכיפת החוק, שיש כאן נשק בלתי חוקי בתוך העיר, ואנחנו מסתובבים בתחושת אי ביטחון, והפעם זה יהיה בתוך העיר מלפחם, ואחר כך זה יזלוג לתוך היישובים היהודים השכנים שלנו. ובתוך היום ראשון, אני... כמו כל תושב בעיר מלפחם, הייתי מחכה לתוצאה של המשחק של הפועל מלפחם נגד כפר קאסם. וכאשר המשחק נסתיים ב-2-0 של מלפחם, כולנו שמחנו, אבל זו הייתה שמחה עם חמוץ מתוק כזאת. שכולנו רצינו לנצח, אבל פתאום אתה מקבל בהלם את האירוע שהיה, את הפיגוע שהיה. והיינו ישר צריכים להתכנס בתוך עצמנו ולהבין מה אנחנו עושים. כי מלפחם היא עיר של שלום, עיר של אחווה. ועוד מעט רמדאן, ואני מכיר המון משפחות של ערבים בתוך העיר שרוצים להריח המון יהודים מהאזור שלנו ומהאזורים אחרים. גם אירוחים של תיירות וגם אירוחים של חבירות. והעיר מלפחם היא מאוד מסמלת את הדבר הזה בשלוש שנים בעיקר האחרונות. אנחנו באמת מובילים את הדבר הזה. וכמו שקראתי היום פוסט של חאתם עבד אל-חמיד, שערן זהבי ביקש ממנו לגנות, אז גם אני מצטט ממנו שאסור לקטלג אותנו כחברה אחת וכמקשה אחת. אנחנו תמיד מקנים כל פגיעה בחפים מפשע. ודבר כזה לא יכול להיות בעולמנו ובמדינה שלנו. מדינה שכולנו רוצים להיות בה שווים, בני שווים. במדינה הזאת אנחנו רוצים להיות באמת כחברה אחת ומובילים לשינוי אמיתי, שינוי למען כולנו. וזה מאוד מחזיר אותי באמת לרואי מאי, כפי שאת אמרת. ברואי מאי, התקשורת גם. הייתה חלק מההסתה. אחרי שנים שאנחנו עבדנו קשה על שהסיקור התקשורתי לכיוון החברה הערבית ישתנה, שהסיקור הזה לא יהיה כלפי החברה הערבית ממותג רק באופן ביטחוני או פלילי, וברמה פתאום זה חזר. ועכשיו אנחנו לא רוצים שזה יחזור. לכן אני באמת קורא לתקשורת להיות חלק מהמאמץ להרגעת הרוחות. לא רק הפוליטיקאים, לא רק אנשי הציבור, לא רק מערכת החינוך, אלא גם התקשורת וגופי התקשורת יכולים לעשות את זה. וכפי שאנחנו אומרים שאנחנו לא רוצים לראות דם, אין הבדל בין דם לדם, ולכן אנחנו רוצים להיות יותר ויותר פרשנים מהחברה הערבית בתוך התקשורת עצמה, ולא רק להתלהם עליהם בתוך המערכות האלו. אופר, אתה יודע, בסוף אנחנו אומרים אנחנו לא רוצים שמעשה כזה יחתים... חברה שלמה, עיר שלמה, אבל בסוף זה מכתים חברה שלמה. אם זה בחברה הבדואית, במה שקרה בבאר שבע לפני שבוע, ואם זה בחברה הערבית הישראלית, ואם זה אתמול, שזה כבר לא משנה, זה כבר מטשטש את זה, אתה יודע, זה לא משנה שהוא מייבד, והוא היה פה, ועכשיו בודקים המכונית שהוא נסע בה, היא מכונית של ערבית, של ערבי ישראלי, או מי שלא... בסוף... אנחנו מדברים על חוסר היכולת שלנו לנתק. זאת אומרת, הפחד שלי זה שכבר לא יהיה את מי לשכנע. אתה מבין מה אני מדברת? אני מאוד מבין. שכבר לא יהיה את מי לשכנע. זאת אומרת, אנחנו נגיע למצב שלא משנה כמה
אני יכולה לדבר על חיים משותפים, וכמה אני יכולה לדבר על חיים אחרים, וחוסר הכללה, ורגע לצאת כנגד גזענות, ורגע לצאת כנגד הסתה, ורגע להבהיר את הדברים שאנחנו יכולים, שאנחנו מדברים עליהם, לא יהיה יותר את מי לשכנע. כי השיח המסית כבר משתלט על הרחובות. אני אגיד לך, לוסי, בעיניי, קודם כל, אין לנו את הפריבילגיה להתייאש. ברור שלא, אנחנו לא ברור שלא. הדבר השני שבאמת, אני אתן לך דוגמה קטנה, אנחנו, קודם כל זה ברור שבאמת הכי קל זה ללכת לקיצון, וללכת לתוויות, וכמו שאמרו כאן, שני עמים. אני חושב באופן פרדוקסלי קצת, גם בגלל הקורונה, גם בגלל נושא שומר החומות, וגם בגלל האלימות בחברה הערבית, אני חושב שיש שינוי בחברה הישראלית כולה. באופן פרדוקסלי, שינוי טוב. למה? כי כולם מבינים, פעם הייתה עם זה מחשבה בחברה היהודית, הם שם, יארגו אחד את השני, לא קשור אלינו, רק המשותפת מתעסקת עם זה. אני חושב שהיום כולם מבינים שיש כאן חברה אחת בינינו, וכולם צריכים לחיות ביחד, וצריכים לעשות הכי טוב ביחד. אתן לך דוגמה קטנה, אנחנו לפני חודשיים היו סיורים באום אל-פחם, ועשינו שאלונים, ורובם 90% היו יהודים שבאו לטייל, ו-90% מהתשובות היו, מתתי מפחד לפני שהגעתי לאום אל-פחם. פתאום הבנתי איזה מקומות מדהימים יש. יש גלריה מהממת, 2,000 מטר אומנות, עם הסיפור היהודי-ערבי. פתאום הגיעו לאירוח ביתי. אמרו, עכשיו, הפידבקים היו מדהימים, ואמרו, וואלה, אנחנו רוצים לבוא לכאן עוד פעם. אז אנחנו בעיריית אום אל-פחם, עם כל הקושי, באמת קושי מאוד גדול, אנחנו נמשיך לעשות את כל הנושא לתיירות, להזמין את היהודים, גם ללילות רמדאן, גם לאירוח בבתים, ולנסות להסביר ולשכנע שאותם שניים המזעזעים שמה שעשו, מה שעשו, לא מייצגים באמת אף אחד באום אל-פחם, ו-99% מאום אל-פחם באמת מסתייגים מזה, רוצים חיים טובים, העירייה עושה מה שהיא יכולה, עשתה הסכם גג, כדי לספק תשתיות יותר טובות, וחינוך יותר טוב, ודיור, זה מה שאנחנו עושים, וזה מה ש-99% מאום אל-פחם מחפשים, וגם הסיפור של הנשק, אנחנו בעד שיחפשו את הנשק, הנשק פוגע בערבים. במי הוא פוגע? ב-90%. לפני הכל בחברה הערבית, לפני שהוא פגע בחברה היהודית, הוא פגע בחברה הערבית. נכון, נכון, אבל היום כולם מבינים את זה, ואני חושב שבחודשים האחרונים גם רואים שינוי בהתנהלות. אמיתי, זה מבאס, כי באמת החודשים האחרונים, אחרי מאי, שהיה באמת מאוד מאוד קשה. נכון. הייתה תחושה, וואלה, אנחנו יכולים להתעסק באמת, הייטק, יכולים להתעסק בפיתוח, הממשלה קשובה לנו, שוויון חברתי מדבר איתנו. כאילו, היה תחושה שאנחנו הולכים למקומות טובים. אבל בסדר, את יודעת, אנחנו אנשים אופטימיים. אנחנו נתמודד גם עם זה. אפשר להגיד שגם השר לפיד, שר החוץ, היה יכול להיות בביקור באום אל-פחם ביום שני, אם לא הייתה פסגה בנגב. ואני חושב שבאמת האירוע הזה גם צריך להזכיר לכל הפוליטיקאים שאום אל-פחם גם פתוחה לכם. ואום אל-פחם באמת רוצה להריח את כולם, לא משנה את היהודי או הערבי, ואנחנו רוצים לקדם הרבה שיתופי פעולה כדי לקדם את העיר אום אל-פחם. לא משנה בין מי למי, ואנחנו באמת רוצים שהעיר הזאת תצמח ותהיה הראשונה בתוך חברה ערבית ולא רק. ינאל, איך זה להיות צעיר ערבי, להסתובב כצעיר ערבי בימים האלה? בירושלים, בתל אביב, פתאום לדבר ערבית ברחוב. איך ההרגשה? האמת שאני לא חושב שאני באתי להיות עכשיו קורבן כאילו של המצב הזה. יש כאן אנשים שנרגעים ברחובות כל יום בגלל הפוגעים האחרונים. אבל באמת, אחותי בעיקר, עם כיסוי ראש, שאני באמת מפחד עליה לצאת מהבית. אני לא יכול ללבוש עכשיו סממן לאומי שלי, כפייה, בתוך ירושלים. עוד מעט רמדאן, ואנשים באמת מוסתים בגלל הפוליטיקאים שרוקדים על הדם שלנו, בתוך חברה ערבית, שנמצאים כל רגע בתוך זירת הפיגוע. וזה דבר מאוד מגונה. אי אפשר דבר כזה שיקרה, שפוליטיקאים ירקדו על הדם שלנו כחברה ערבית. אנחנו לא נמשיך להיות ככה ביחד. וצריך גם שיהיה איזשהו הרגעת רוחות מבין גם כל הצדדים. וכצעיר ערבי אני אומר שאנחנו חיים ביחד, באמת. אני הייתי בשבוע האחרון גם בתוך הקמפוס באוניברסיטה העברית, וראיתי את הפנים של הצעירים, גם מהצפון, גם מירושלים. וכולם רואים את המצב שקיים עכשיו. ואם זה לא ישתנה עכשיו, אנחנו נמצא בסיטואציה אחרת, כמו שהיה במאי. אנחנו לא רוצים לחזור לסיטואציה שהייתה במאי. אנחנו רוצים באמת לקדם חיים משותפים וחברה משותפת, וערכים של שוויון בתוך האקדמיה ומחוץ לה. וזה מאוד, אנחנו צריכים לעבוד ביחד, גם יהודים וגם ערבים, כדי לעשות את זה ביחד. וזה לא יקרה היום, זה לא יקרה מחר, זה לטווח הארוך.
אבל אסור לנו להתייאש, כמו שאמר עופר, ואנחנו תמיד אופטימיים. כן, קודם כל, עופר, איך זה להיות אתה בימים אלה בתור מנכ״ל עיריית אום אל-פחם? מרתק, מרתק, מדהים. קודם כל, אני חושב שדוקטור סמיר, שהוא ראש העיר, באמת מוביל קו מאוד אמיץ, מאוד, מאוד ברור, מדהים. ואני חושב שגם תושבי אום אל-פחם באמת מקבלים מאוד יפה. עכשיו, לא, את יודעת שאני התחלתי לעבוד בתור מנכ״ל, חלק מהקואליציה התפרקה, חלק לא אהבו את זה, חלק אמרו לי, אח שלי, עם כל הכבוד לך, אנחנו לא ממש רוצים כאן מנכ״ל ערבי. אבל מצד שני, ברמה האישית, באמת, אני חושב שמקבלים מאוד מאוד יפה אנשים באום אל-פחם, באמת, אנשים נורא מיוחדים, יש כזה מה שנקרא קבלת הפנים הפחמאווית, זה מין ביטוי כזה. אז האמת, זה מרתק. כן, מדי פעם שואלים אותי, רגע, אתה בטוח, אתה רגוע, אתה הכל טוב, אבל כן, אנחנו מאמינים שהכל טוב, ושביחד נביא את אום אל-פחם למקומות טובים, אינשאללה. אינשאללה. עופר וינאל, תודה רבה לכם, בתקווה שפעם הבאה שאני אראיין אתכם. אני כבר לא יודעת אם עדיף לראיין אותך על הפגנות, הפגנות בלפור, או לראיין אותך על דברים כאלה, אני כבר לא... בבלפור עשינו שינוי, כאן נעשה שינוי גם. כן, שהשינוי יתקיים עם, אני בטוחה שהשינוי יתקיים עם צעירים כמוך, ינאל. תודה רבה לך על זה, ותודה רבה, עופר, שהגעת אלינו. ועכשיו אני רוצה לקבל דיווח קצר על מה שחדש במלחמה בין אוקראינה ורוסיה. ערב טוב ליאיר נבות, כתב ופרשן לענייני רוסיה. שלום, שלום לך, יאיר. שלום, לוסי, ערב טוב. ראיתי גם את האינפוט שלך על האירועים שקרו כאן, את השרשור האחרון שלך. יש לי רק, נותר לי רק להגיד לך תודה על השרשור הזה. זה לא ברור מאליו, מי שרוצה לראות את מה שיאיר אמר על כל מה שקרה כאן בימים האחרונים, מוזמן להיכנס לעמוד הטוויטר שלו. אבל בוא רגע שנייה נתעדכן במצב הלחימה שלא ממש עוזב אותנו. פוטין, איך נגיד, בלחץ כבר, או שהוא עדיין לא מראה סממנים כאלה? טוב, זו שאלה טובה. בפועל, מה שאנחנו רואים בשטח זה מצד אחד סימנים חיוביים לכאורה, משום שאתמול היה סבב מסע ומתן באיסטנבול בין צוותי המסע ומתן של רוסיה ואוקראינה, ומיד לאחר סבב השיחות הזה מודיע משרד ההגנה הרוסי שהוא מצמצם, כך הוא אומר, באופן דרסטי, את הפעילות הצבאית באזור קייב ובאזור צ'רנהיב, שזה בצפון אוקראינה. על פניו אליהם כמובן חדשות חיוביות, וגורמים אמריקאים אכן אישרו שהרוסים משיגים חלק מהכוחות שלהם מאותם אזורים, אולי לכאורה לקראת איזושהי התקדמות במסע ומתן, אבל בפועל יש חשדנות מאוד מאוד גדולה, גם אצל האוקראינים וגם אצל המערב, לגבי הרוסים, אומרים, אנחנו לא מסתפקים בדיבורים, אנחנו רוצים לראות מעשים, משום שאנחנו חוששים שבעצם מה שקורה כרגע זה שהרוסים מתארגנים מחדש בעקבות העבדות הכבדות שהיו להם ובעקבות הבעיות הקשות הלוגיסטיות שבהן הם נתקלו באזור קייב. צריך לזכור שהם נתקלו שם בהתנגדות מאוד מאוד קשה שבעצם מנעה מהם להתקרב לאזור קייב והעיר עצמה. ולכן אחת הסברות היא שבעצם פוטין עושה פה סוג של הפסקה, הקפאה של המצב, משיג חלק מהכוחות, אולי מתכוון להתארגן מחדש, זו אופציה אחת, ואז לנסות ולחזור שוב, או שאולי הוא בעצם מכיר בכך שאת קייב הוא כבר לא יצליח לכבוש ולהתקרב אליה, והוא מתכוון למקד את המאמצים של רוסיה במזרח אוקראינה, כדי לחתר שם את הכוחות האוקראינים שכבר נמצאים, ולסיים את הפעולות בדרום אוקראינה, באותה, בעיקר להתמקד באותה עיר נצורה, מריופול, שעדיין נצורים בה עשרות אלפי בני אדם, שהיא הרוסה לגמרי, מה שנשאר מהעיר למעשה, הוא עדיין לא הצליח לכבוש אותה. אז כרגע יש סוג של המתנה, לראות מה בדיוק הרוסים עושים עם הרבה הרבה חשדנות, והלילה עדיין נמשכו הפעולות, היו הפצצות, היו הפגזות כבדות באזורים שונים באוקראינה, כך שאני לא יכול לומר עדיין שאנחנו מתקרבים למרבה הצער לסוף הסיפור הזה. אתה יודע, אני מנסה להבין איפה בעצם זלנסקי נמצא אחרי, נקרא לזה סבב ה-PR שהוא עשה בחודש האחרון, אפילו כמעט הזמינו אותו לאוסקר. אני פשוט לא ראיתי את כל הטקס האוסקר, אם הוא הגיע אליו בסוף, אבל ביקשו ממנו מהמארגנים של טקס האוסקר להגיע ולתת איזושהי הודעה. זה כאילו בין הגבול של יחצני לבין הגבול של, אתה יודע, של
מי יש לו זמן עכשיו לעשות הודעות PR כשאתה צריך להילחם ולהוציא את המדינה שלך מתוך הברוך שהיא נמצאת בו? כן, מצד אחד, מה שאת אומרת, זה מדויק, שמנו לב שזלנסקי שם מדגש מאוד מאוד גדול על ההופעות הפומביות שלו, הוא מופיע בפרלמנטים ברחבי העולם בזה אחר זה, וזה אולי נראה בשלב מסוים כבר סוג של כמעט הצגה, אבל מצד שני צריך לחשוב על המצב שבו זלנסקי עצמו נמצא, מצב מאוד מאוד קשה, הוא נלחם בעצם על, לא רק על חייו, אלא ממש על חיי ארצו שהותקפה, על ידי כוח צבאי מאוד מאוד חזק, והוא הצליח בתקופה הזאת בעצם להוכיח, להראות מנהיגות, להוכיח שהוא מסוגל להנהיג את המדינה בעת הזאת. יותר מזה, הוא גם הצליח לדאוג לסיוע צבאי מאוד מאוד משמעותי של המערב לאוקראינה, סיוע שמסייע לה בשדה הקרב. מהבחינה הזאת, זלנסקי עשה הרבה מעבר למה שציפו שהוא יעשה, צריך לומר, ומהבחינה הזאת אני חושב שאפשר בהחלט להעריך את היכולות שלו. מצד שני, אנחנו מסתכלים קדימה ומנסים לחשוב איך אפשר לסיים את הסיפור הזה גם מבחינתה של אוקראינה, וזלנסקי נמצא בבעיה לא פשוטה. הוא הבטיח שכל פתרון, כל הסכם עם רוסיה יובא בעצם למשאל עם. לא ברור כרגע איך בדיוק זה יתבצע, יש 10 מיליון פליטים אוקראינים, מתוכם 4 מיליון שעזבו את אוקראינה בכלל, אבל צריך להבין שההצלחה במרכאות או באופן יחסי של האוקראינים להדוף את הרוסים, גם הביאה את הסוג של נחישות, נחישות שמתלווה לה בעצם, אקרא לזה, אולי חוסר רצון להתפשר. הם הראו שראו שהשד לא כל כך נורא ושהם מצליחים להדוף אותו, והמשמעות שכשאם זלנסקי יביא איזשהו הסכם לאישור הפרלמנט או לאישור משאל עם, שיכלול למשל סוג של הכרה בריבונותה של רוסיה בחצי האי קרים, או באיזשהו מהשטחים שהיא כן כבשה, מי אמר שההסכם הזה יעבור? זאת אומרת, יש הרבה מאוד בעיות בדרך להסכם. אוקראינה מתעניינת באפשרות של לקבל ערבויות ביטחוניות מהמערב, במקרה של תקיפה רוסית עתידית, אבל באופן צפוי, לא כל כך הרבה מדינות מוכנות לתת לה את הערבויות הביטחוניות האלה, כשמדובר באפשרות של לימוד צבאי מול רוסיה. לכן זה מצב מאוד מאוד סבוך ומורכב, ולמרות המסע ומתן, ולמרות ההתקדמות לכאורה, והכיוון החיובי אולי שאנחנו ראינו אתמול באיסטנבול, אני עדיין מתקשה כרגע לראות את האור בקצה המנהרה מהבחינה הזאת, ויש יותר סיכוי סביר שאנחנו נכנסים לסוג של תקופה שהיא מעין תקופה של מלחמת התשה, או סכסוך כפו שמתפרץ מדי פעם, כי קשה לי לראות את הצדדים מבטרים באופן משמעותי על העמדות העקרוניות המאוד מאוד מוצקות שלהם. אני רק, אתה יודע, השאלה היא, יאיר, זה נדמה, או שאנחנו פשוט עסוקים עכשיו בדברים עם עצמנו, אבל זה נדמה או שהסיקור סביב המלחמה הולך ודואך, או שזה רק אנחנו קצת, אתה יודע, הורדנו את הרגל בגלל כל מה שקורה אצלנו בשבועיים האחרונים? לא, אני חושב שאת מדייקת. אני חושב שבאופן מצער, כמובן, כמעט התרגלנו, גם העולם התרגל למלחמה הזאת. מהר מאוד התרגלנו, הייתי אומרת. יותר מחודש של לחימה, ואנחנו זוכרים בשבוע הראשון ובשבועיים הראשונים דיווחים יומיומיים כל שעה, ועם הזמן נראה שהקהילה הבינלאומית התרגלה למציאות הזאת של מלחמה. אגב, זה אחד הדברים שזלנסקי עושה מאמץ מאוד מאוד גדול למנוע, וההופעות הפומביות שלו בין השאר מטרתן גם לשמור, לשמר כל הזמן את העניין סביב אוקראינה, כדי שלא ישכחו אותה וכדי שלא נתרגל למצב הזה של מלחמה באירופה, מיליוני פליטים, ואני חושב שזה גם אחד הדברים שמניעים אותו בהופעות הפומביות האלה, כי הוא מאוד מאוד חושש שהעולם והקהילה הבינלאומית פשוט יתרגלו למצב הזה, וזה לא משרת את אוקראינה כמובן מצב כזה, בעוד שרוסיה אולי מבחינתה יכולה להמשיך את המצב הזה לאורך זמן קצת יותר ארוך, עבור אוקראינה זה כמובן בעיה קשה, בהתחשב בנזקים האדירים שהם סופגים, וכמובן בקורבנות. כן. יאיר נבות, אנחנו, אותנו זה ימשיך לעניין, אז תהיה בטוח שאתה תמשיך להיות אורח קבע, לפחות באחת התוכניות במהלך השבוע אצלי כאן בדמוקרטי TV. בלי שום קשר, תמיד כיף לשמוע אותך. שוב, תודה רבה לך. תודה רבה. על כך שאתה איתנו בכל פעם מחדש.
ועכשיו לסיום נמצא איתנו אדם יקר, שמזמן כבר לא היה אצלנו בתוכנית, ואני רוצה להגיד שלום, שלום לעידן מרש, מה שלומך? היי, מה שלומי? מה העניינים, תגיד לי, מה קורה? כיף לחזור. כיף? להיות פה בבית שלי, התקשורתי. בבית התקשורתי שלך. תמיד טוב ותמיד כיף. אז איך זה להשתחרר להיות חייל משוחרר? האמת שזה, קודם כל, את יודעת, קודם כל חשבתי על זה שלא יצא לנו עדיין לשבת ככה פנים מול פנים. נכון. אני ראיינתי אותך, לא בטוח שיצא לנו לעשות את הדברים האלה ככה, אז קודם כל כיף מאוד. תראי, מה זה, איך להיות חייל משוחרר? קודם כל, אני עד עכשיו לא מאמין שעשיתי את המהלך. זאת אומרת, זה כל כך גדול, שלפעמים את יודעת, אני אפילו לא מאמין, אבל בדיוק אתמול העליתי לרשתות החברתיות תמונה שלי על מדים, כי יש באינסטגרם עכשיו טרנד כזה של אנשים שמעלים תמונות על מדים. ואתה כמובן... ואמרתי ש... חייב להיות עם הטרנד. אז העליתי, תראי, החוויה בצבא שינתה אותי לגמרי לטובה, כן. החל מעצמאות, חלה במחשבה שלי על דברים, חלה ביכולת שלי לעבוד עם אנשים שלא בהכרח הייתי פוגש אותם במקומות אחרים. ואיך להיות חייל? תראי, קודם כל, איך שהתחלתי, איך שהשתחררתי, התחלתי לחזור לעשות פעילות ציבורית. ומדהים שגם הפרק הזה מאחוריי, אחרי תקופה לא קצרה של... ציפייה לדבר הזה, ועבודה בשביל הדבר הזה. ומדהים שזה מאחוריי, ויאללה, להרפתקאות הבאות. אז בוא נדבר רגע על ההרפתקאות הבאות שלך. אני רואה אותך שמאז שהשתחררת בעצם מהצבא, אתה גם מרשה לעצמך להיות יותר פוליטי. בהתבטאויות שלך, יותר פוליטי בפוסטים שלך. תראי, אני צריך להסביר את זה. קודם כל, כן, כי בואו לא נחבס את הכביסה המלוכלכת, אני מדבר ישר, אנחנו מכירים אחד את השני, קודם כן. א', כי לפי חוקי צבא אסור לנו, נכון. וטוב שכך, דרך אגב, בעיניי, כי once אתה מגיע לשרת המדינה, אז צריכה להיות, בעיניי, אחידות למטרה אחת, וטוב מאוד ש... ואגב, שמחתי שלא יכולתי באותה תקופה להתבטא פוליטית, כי ראיתי איזה בלגן הלך בפוליטיקה ואמרתי, מה שנקרא מודה ועוזב ירוחם. אבל היום, תראי, קודם כל, אני אוהב את זה, זה את יודעת. אני יודעת שאתה. דבר שני, תראי, אני מודאג לגמרי. זאת אומרת, אני מודאג גם ממה שקורה עכשיו, בימים האחרונים. תראי, אנחנו נמצאים, ולא צריך להגיד לך את זה, היה פה דיון מעמיק לפניי. אני מודאג ממה שקורה בימים האחרונים, אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים לפתוח בהשתתפות בשר המשפחות, זה קודם כל. לתחושתי, ממשלת ישראל איבדה את השליטה על האירוע הנוכחי. אני אסביר, תראי. כשאתמול או שלשום אני שומע הודעות של שר הביטחון, נפעל. חבר'ה, נפעל לא מתאים לכם. אתם לא בפוזיציה שאני יכולים להגיד מה תעשו בעתיד. האופוזיציה יכולה להגיד מה תעשה כשתחזור לשלטון. אנחנו דורשים מכם עבודה כרגע.
אל תבואו לי בהצהרות של מה יהיה כשתפעלו. תפעלו, ואחר כך דברו. עכשיו, אני לא יכול להגיד למצב שאני יכול לבוא ולהגיד לך באולפן הזה שיש לי ביטחון היום. אין לי ביטחון היום. אבל היה לך ביטחון לפני שנה בשלטון בנימין נתניה? אגב, אין ספק שגם בשלטון נתניה היו פיגועים. בואו לא נהיה מה שנקרא... לא שאני אומרת שהממשלה דרך אגב עובדת נכון, עידן. אני לא חושבת שזה לא, זה לא אומר, אבל השאלה של לבוא ולהגיד הממשלה הזאת עושה משהו אחר ממה שהיה בתקופת נתניהו, או לראות את נתניהו עכשיו אומר שבעצם אין מה לעשות, אפשר, הוא היה בשלטון, היה פועל אחרת, אבל מה לעשות? יש, צריך לפעול אחרת, אבל מה לעשות? יש מפלגה איסלאמיסטית בממשלה, יש מוסלמים בממשלה. בוא, מדברים, אנחנו מדברים על בן אדם שהוא זה שנתן את האישור מלכתחילה. תראה, על העניין... להכניס את אותם איסלאמיסטים. תראה, על העניין הזה של ערבים בממשלה, אני לא אכנס. כן? אבל אני אגיד ככה. תראה, אני מצפה מראש ממשלה להגיע לזירת פיגוע ולא ללכת לתחנת משטרה, אלא קודם לראות מה היה בפיגוע, ולא לפחד לי לצאת מהרכב בגלל שיש מפגינים. אני מצפה, דרך אגב, מכולם, להבין שהשיח ברשתות החברתיות, הוא שיח אלים. שאסור שיהיה בשום מקום, ואת קוראת את הפוסטים שלי. לעולם, לא ארד לרמות לא מכובדות, לעולם לא ארד לרמות של להכפיש מישהו סתם. לא, אני לא נמצא שם, ואני מציע לכל אחד מהאנשים שצופים בנו, ואני יודע שצופים הרבה, לא להגיע לשם, כי זה לא תורם לשום דבר. בסופו של דבר, once and for all, אנחנו עם אחד, אבל אני באופן אישי מרגיש שהם קצת איבדו שליטה על האירוע הזה. אני אומר לך באופן אמיתי. אני חושבת שכל ממשלות ישראל, עידן, איבדו שליטה על האירועים. ברגע שהיו 80 נרצחים בשנה שעברה ו-90 נרצחים בשנה שלפני כן בחברה הערבית, ואף אחד לא עשה שום דבר, אני חושבת שהיה אובדן שליטה על המצב הזה עוד לפני הממשלה הזאת. הממשלה הזאת רק נכנסת לאובדן שליטה נוסף. אבל זה לא שהייתה שליטה באירועי מירון, זה לא שהייתה שליטה על כשאמיר אוחנה היה השר לביטחון פנים, או שהוא היה שר המשפטים, או מי שזה לא יהיה. שנינו יודעים שאובדן השליטה הזה הוא נובע מאינטרסים פוליטיים. אז אני אגיד לך משהו אחר. אתה מספיק, אתה בחור הרי מאוד אינטליגנט, כדי להבין שזה לא קשור עכשיו למי נמצא בשלטון. אז אני אגיד לך משהו אחר. אובדן שליטה במדינת ישראל קורה הרבה שנים. קורה הרבה שנים בכל מיני מקומות. גם, לא, דרך אגב, לא רק ביטחוני. נכון, חברתי, נכון. תכף נדבר על הסוגיות החברתיות, שהאמת, טיפה יותר מטרידות אותי, מאשר הסוגיות הביטחוניות כרגע. אבל, מה שמטריד אותי באמת, שלצד כל אובדן השליטה שהיה לפני תקופת בנט בבלפור, למרות שהוא לא בבלפור, הוא ברעננה, אבל זה משהו אחר, הממשלה הזו נכנסה עם הגל הזה. עכשיו, בואי אני אקח את זה מאוד נקודה. בסדר. ראש הממשלה אמר בפיגוע האחרון, אחרי הפיגוע האחרון בחדרה, מצב חדש. תגיד לי, יש לי שאלה. פעם ראשונה שבתקופת הרמדאן יש מתיחות ביטחונית? פעם ראשונה, היית שר ביטחון. היה שר ביטחון. הוא יודע בתקופה מאוד קצרה. וכולנו, לא משנה, היה. וכולנו יודעים, כן,
שבתקופות סוימות, אין מה לעשות, טרור מרים ראש, מה שאני הייתי מצפה מראש הממשלה ומכל הגורמים, ופה אני אחזום את העניין עם הביטחון, כי אני רוצה גם לגעת בסוגיות חברתיות. מה שאני הייתי מצפה מראש ממשלה, זה לדעת שאתה מתקרב למועד כזה, ותוציא הנחיות לפני שקורים דברים. לפני שקורים דברים. הרי תפקידה של מנהיגות היא להקדים תרופה למכה ולא לשים פלסטר. ואנחנו נסכים שכל הממשלות לדורותיהן תמיד ראו דברים בדיעבד. אני קצת יותר מבוגרת ממך, אני יכולה להגיד לך שזה לא משהו שאופייני רק לנפתלי בנט, זה לא משהו שאופייני רק ליאיר לפיד, זה משהו שאופייני ל-14 שנות שלטון נתניהו, וזה משהו שאופייני גם היה לשלטון השמאל בישראל. ממשלות ישראל ידעו לראות דברים בדיוק. בוא נגיד משהו אחר, בוא נסגור את העניין הזה בהסכם משותף שלנו עם הצופים, כן. אנחנו בכלל אוהבים לראות דברים בדיעבד. נכון. בסדר. אנחנו בכלל אוהבים לשים פלסטר על מכות שקורות אחרי שהן קורות. נכון. בזה נראה לי שנסכם את הפרק הזה. מאיפה מגיע הרצון הזה פתאום? כי פתאום היה בך רצון ללכת לפוליטיקה. מי איש אקטיביסט חברתי אתה נכנס לזירה הפוליטית? בוא נעשה לך סדר. קודם כל, אני לא נכנס לשום מערכת פוליטית כרגע. דבר שני, אני אגיד משהו בעניין החברתי. לצערי הרב, לצערי הגדול, ולוסי, אני לא מנסה לחפש מילים ולחפש דברים. ההשפעה מתוך המערכת הפוליטית היום, לא יודע מה יהיה עוד 20 שנה, אולי יהיה שינוי ואז אני אחליט, אולי, את יודעת. אבל מתוך המערכת הפוליטית היום, אין הרבה סיכוי להשפיע חברתית. לצערי אני אומר את זה. המערכת הפוליטית היום היא לא מקום שאפשר להשפיע ממנו. המערכת הפוליטית היום, אני אומר לך שאני משפיע בחוץ הרבה יותר, אני מקווה, אם זה ישפטו הצופים, מאשר מה שעושים הרבה במערכת הפוליטית. ואני אגיד עוד משהו. אני חושב שהיום למפלגה חברתית במדינת ישראל, לצערנו המשותף נראה לי, אין סיכוי היום לעבור את אחוז החסימה להיכנס לכנס. למה? כי סוגיות חברתיות לא מעניינות. לא באופן, לא את הפוליטיקאים, את הדיון בכלל. אני אגיד לך למה. נושא בני ציון, שדיברתי עליו פה באולפן. מה קרה מאז? למה זה ירד מהכותרות? חבר'ה, הנושאים החברתיים האלה לא יכולים לרדת מהכותרות. לא משנה שיש מלחמה באוקראינה, לא משנה שיש מצב ביטחוני רעוע, לא משנה whatever. אני לא צריכה להגיד לך, עידן, מי מוריד את זה מהכותרות. אני אגיד לך. אני לא צריכה להגיד לך מי מוריד את זה מהכותרות. את אמרת את זה נורא יפה פעם. זה לא סקסי לדבר על נושאים חברתיים. נכון. זה לא סקסי. ואני פה באולפנים האלה, אני פה באולפנים האלה כדי להגיד בדיוק ההפך. אני פה כדי להגיד, ואת יודעת, לא תמיד קל להיות נכה במדינת ישראל. לא תמיד? לא תמיד. אפשר להגיד, לא קל להיות נכה במדינת ישראל. אבל לוסי, באמת, מה יעזור לי לעמוד פה באולפן שלך ולשבת יחד איתך באולפן הזה ולהתקרבן על היותי נכה? מה, כאילו, who will answer this question? כאילו, את יודעת, יכולים לפתוח לי עכשיו אנציקלופדיות שלמות של אנשים וללכת לחפש באות עין למה עידן מרש קיבל מוגבלות. אני אומר לכם מראש, לא תמצאו את זה. בסדר? לא תמצאו את זה.
אז מה שאני עושה במקום להיות במקום, א', לא היית, אני לא מדמיין את עצמי דבר כזה, ויצא לנו אוף דה רקורד לדבר על זה יחד פעם. אני לא מדמיין את עצמי ללא מוגבלות, כי what I can do לא יקרה. בסדר, לא יקרה. אתה לא מכיר את עצמך אחרת. א', אני לא מכיר. וב', לא משנה מה תעשו, לא יקרה. בסדר, אני בכיתה הזה, כבול, אבל תראו, מה קיבלתי אחר? אני לא יודע. אולי כן הייתי יושב אצלך באולפן, אבל יכול להיות שהייתי בן אדם אחר לגמרי. אתה יודע, אפילו הדיון הזה של לחשוב מי הייתי, אם היה, זה, להגיד לכם שאין רגעים שבהם אני שואל, מתווכח שמה, ורגעי שבירה, אין? יש. אבל לכל אחד, לא משנה, יש רגע שבירה. וואנס איימא על כיס הגלגלים, וואנס את ערבייה, וואנס... חבר'ה, זה לא רלוונטי מי אתה, זה רלוונטי מה אתה עושה. ואני אגיד לך, בטח את רוצה לשאול איזו שאלה, ואני לא... אתה יודע שאני יכולה להקשיב לך שעות. כן, אני אסיים ואני אתן לך... תודה. כן, אבל מה שאני באה להגיד, בסופו של דבר, העניינים החברתיים לא יכולים לרדת. יש פה ילדים שלא יכולים לעשות את מה שאני עושה בשבילם כרגע. יש פה ילדים והורים ופונים אליי, לא מעט. את יודעת את זה. אני יודעת. יש פה אנשים שלא יכולים ללכת מאולפן לאולפן, מכנסת לכנסת, כדי לעשות את הדברים האלה, ואני אומר לכם פה, מספיק כבר להתעסק בכל מיני זוטות וכל מיני... שמעתי פה את הדיון הראשון שלכם. אני אומר, חבר'ה, תהיו חברתי. כי בסופו של דבר, הדיון הוא לא מי אתה ומה אתה. הדיון הוא מה אתה עושה. נכון, עכשיו לצערנו, הדיון הוא כן אצל אנשים מסוימים מי אתה ומה אתה. הוא מתחיל לפחות משם, אני לא צריכה להגיד לך את זה. אבל אתה יודע, אני אסיים בזה, קודם כל, אני אסיים בשתי שאלות שאתה תענה לי אליהם. אתה אחד כזה שמושך אליך הרבה מאוד סלבים. נכון? אתה עושה הרצאות, ואתה מושך אליך, ואני רק אגיד שבהרצאה הראשונה שלך היו מפוליטיקאים הכי בכירים, לכוכבים הכי בכירים, זה היה בערך כמו חתונה של אוליגרך. אוליגרך זה לא כל כך טוב היום, אבל כן. אבל במובן החיובי. אז קודם כל, מי הסלב? מי היית רוצה, גם דרך אגב, אין מרואיין מעניין שיוצא באולפן הזה ואתה נמצא פה, שלא, אתה לא גונב אותו לרעיון אצלך, שלא תחשוב שלא שמתי לב לזה, אני שמתי לב לזה, בחיוב, בכיף, אני כאילו, אני רק אומרת להם שהם הולכים לקבל רעיון של פעם בחיים. אז מי הסלב שעדיין, שמאוד מעניין אותך לשבת איתו לשיחה? או הדמות המוכרת נקרא לזה, כי אני שונאת את המילה סלב. ושתיים, אם אני צריכה לשאול את אמא שלך ואבא שלך, במה העידן חרפן אתכם? מה הם יגידו? תראי, קודם כל, ממה את רוצה שאני אתחיל? מה שאתה רוצה? תראי, יש... קודם כל, לא אומרים את זה, בפני האדם שיושב מולי, אבל לפני שנתיים,
כמה זמן אנחנו מכירים? מכירים איזה שנתיים ומשהו. לא יכולתי לדמיין איזו סיטואציה שאתם רואים פה כרגע באולפן, ואני באמת חושב, בטח הכל הצופים יסכימו איתי, גם כאלה שלא, שלוסי אחת האנשים הכי, הכי חשובות שיש לנו בתקשורת, ומהיכרות קצת יותר אישית, מה זה קצת? יש קצת. קצת הרבה יותר אישית. אני יכול להגיד לכם שגם יש לה לב ענק ש... מה שאתם רואים בטלוויזיה זה, ויותר מה שאתם רואים בפן האישי כשאתם מדברים, ועכשיו לעצם שאלותיך. עכשיו לעצם שאלותיך, אחרי שגדלתי בשני סנטימטר. וואלה, התקלתי. אבל... אני חושב ש... לא הכנת אותי. לא עושים דברים כאלה, סתם. אני חושב ש... אני חושב שאולי הייתי יושב עם הנרי קיסינג'ר. וואלה. כן. ככה, לא יודע אם זה יקרה, אבל לחלוטין היה... הייתי יושב... כן, וזה היכולות שלנו קצת מוגבלות כאן בדמוקרטים. לא, כן, אבל אם ככה את שואלת... כן, ברור. גדול, אז... ואם את רוצה שאני אקדיר לקרקע, מה שנקרא. אני חושב ש... זיו שילון. זיו שילון? הייתי יושב איתו. אני חושב שאחד האנשים... יש עוד הרבה, אני חושב שהרב גרוסמן דוד מישהו ש... אבל אם אמרתי זיו, אז בוא נדבר על זיו שנייה. קודם כל, הוא השראה אדירה ל... זה אני יכולה לארגן מפגש. זה לא בעיה. א', אני אשמח. אוקיי, אני סוגרת לך את הפינה. וב', אני חושב ש... תראה, אני חושב שזיו... והוא לא פה, אז אני יכול להגיד, הוא השראה, את יודע, אומרים עליי ניצחון הרוח על החור. אבל חבר'ה, זיו שילון באמת ניצחון הרוח על החומר, כי... היו... הוא שכב בבית חולים במשך שנה והחליפו לו טיטולים. היום הבן אדם הזה, אחד האנשים הכי משפיעים במדינת ישראל... נשאר לבד בבית וטיפל בילדים שלו לבד כש... את מבנה? כן. ואז אני אומר... טיפל בילדות שלו לבד. ואז אני אומר... כן. ואז אני אומר... זה באמת... אז תקשיב, אני את העניין של המפגש עם זיו, אני מארגנת. ועל השאלה השנייה... השאלה השנייה, כן. אני חושב שה... עקשנות, אה? נכון שאתה עקשן? אני מנסה לעבוד על זה, להיות פחות. ידעתי. כן, אבל תראו, אני אגיד כך. אני עקשן, אבל אני חושב שהעקשנות הזו, עד כמה שהיא לא טובה לפעמים, היא גם מה שמביאה אותי להגיע למקומות שאני נמצא במהם. כי אם לא הייתי עקשן, ואם לא הייתי אחד שעומד מול הרבה מאוד דברים... ומשברים, ואתגרים. שאמרו לי, לא לצבא, בהתחלה, כן? לא לצבא. ולא... לא למסע לפולין, שבסופו של דבר. הייתי, יצאתי, והכיסא שלי נתקע ברחובות של פולין, יום אחד אני אספר לך. הכיסא שלי נתקע ברחובות של פולין, בשיא הגשם, ו-48 שעות הוא לא עבד כי הוא צריך להתייבש, והחבר'ה של השכבה סחבו במשמרות על האבנים של פולין.
אני אגיד לך מה. תקשיב, אני קודם כל, ברור לך שזו לא השיחה האחרונה שלנו. אנחנו פשוט תכף סוגרים עלינו את האולפן. אני רק אגיד, בטח. משפט אחד, וניתן לך לסגור. ב-11:05, אני אשמח אם תעלו את זה, אני מגיע להרצאה נוספת. איפה? במועדון הדבלין ברחובות. הרצאה נוספת במועדון הדבלין, ב-11:05. ב-11:05. את מוזמנת כמובן. אני מוזמנת, אני מבין כל הסלבים לא הייתי שם, הייתי פשוט בבייביסיטר על האדם. תודה רבה. היה לי תענוג להיות. לך היה תענוג? אתה יודע, אני חושב שזה הרעיון שהכי הרבה, אני לא שואלת, ואני נותנת, כשאני נותנת למוראיין כמוך לדבר, ולבן אדם כמוך לדבר, ואני שואלת הכי פחות, זה כנראה שבאמת אין לי מה להגיד, ואין לי מה להוסיף דברי תודה, חוכמה. תודה רבה. מעבר למה שאתה אומר. תודה רבה. אני אוהב אותך, זה את יודעת, ואני אחזור פה עוד הרבה לאולפן. ברור שאתה תחזור עוד הרבה לאולפן. תודה. אנחנו נשדר מחר בשעה 6 את מהדורת הכתבים שלנו לסיכום השבוע שעבר עליהם בשטח. בנוסף, מחר בשעה 19:00 אמיליה מאוסי תארח אורחים מהעולם היהודי החילוני והדתי לשיחות על יהדות ובריאות הנפש בתוכנית היהדות שלי. ובינתיים, תודה רבה לכם, לצופים ושותפים של דמוקרט TV. עוד לא הצטרפתם אלינו? כשותפים, תגידו, אתם נורמלים? למה אתם מחכים? עידן, תגיד משהו, הם לא הצטרפו. טוב. עכשיו, סלמה.